עוד כשמים. אנחנו ביום שמיני עצרת, שמחת תורה, שעה טובה ומוצלחת, התחלנו להזכיר גבורות גשמים. משיב הרוח ומוריד הגשם, זה נקרא הזכרת גבורות גשמים. זה לא שאלה, שאלה פירושה בקשה. אנחנו עדיין לא מבקשים גשם. אנחנו רק מזכירים שהקדוש ברוך הוא מוריד את הגשמים בגבורה. וזה מה שנקרא משיב הרוח ומוריד הגשם. כפי שאתם שמים לב, איך שאני אמרתי עכשיו, אני לא אמרתי משיב הרוח, אני אמרתי משיב הרוח ומוריד הגשם. שהפירוש הוא משיב, זה לא מחזיר. הוא השיב את הדברים שגנבו. לא. מה, הוא מחזיר את הגשם? הוא מחזיר את הרוח? לא. הרוח נושבת. ממילא היה צריך לומר מנשיב הרוח. אבל בדקדוק, מי שלומד קצת דקדוק יודע שבמקום נון במנשיב, מורידים את הנון ושמים דגש בשין, ואז זה נהיה משיב הרוח ומוריד הגשם. כל בוקר בפסוקי דזמרה, תהילים שכתב דוד המלך עליו השלום, אנחנו אומרים יושב רוחו יזלו מים. אני שומע אנשים אומרים יושב רוחו יזלו מים. טעות. יושב רוחו, מלשון ינשב, כמו שהסברנו עכשיו, ואם הוא אומר יזלו מים, אין מילה כזאת יזלו. המים נוזלים. אז איך היה צריך לכתוב? עוד פעם גם פה. ינזלו מים. אבל אנחנו אומרים יזלו מים. גם פה הדגש מחליף אות. במקום אות שלמה, במקום נון, אנחנו יש לנו דגש בשין, ישב רוחו, יזלו מים. אז צריך לומר, וזה לעיכובה לשים לב, כי זה ממש לא נכון להגיד משיב הרוח. אלא משיב הרוח ומוריד הגשם. טוב. משיב הרוח ומוריד הגשם, מי שלא אמר, אז כל עוד לא חתם, כל עוד לא חתם, אמר אתה גיבור לעולם השם מחיים את אמת הרב לראשייה, ואמר מוריד הטל, אז כל עוד לא חתם, ואמר מחיה המתים, חוזר לאתה גיבור ואומר, משיב הרוח ומוריד הגשם. חתם מחיה המתים, לא חוזר. לא חוזר. כי זה רק הזכרת גבורות גשמים. אמנם, נכון שבקיץ, כשהתחלנו לומר מוריד הטל, מי שאמר משיב הרוח צריך לחזור. למה? כי גשמים בחורף זה סימן כללה, לכן חוזרים. אבל כאן בחורף שאמר מוריד הטל, מה בכך? מה בכך? טל אף פעם לא נעצר, וזה שלא הזכיר גבורות גשמים זה לא כזה נורא. לכן, לא חוזר. משבוע הבא, ביום זין במר חשבן, כן, שזה יהיה ביום ראשון בלילה, לא הקרוב אלא אחריו, יום ראשון הקרוב זה ראש חודש. אז יש לנו בלילה, ביום ראשון בלילה, אנחנו נתחיל לומר, ברך עלינו, שזה כבר נקרא שאלת גשמים. זה כבר נקרא שאלת גשמים. מה זה שאלת גשמים? אנחנו מבקשים גשם במפורש. ברך עלינו השם אלוקינו את השנה הזאת ואת כולנו את אהלי טובה ותנתנו בתרח כולנו פני האדמה ורבי פני תבל. כל זה נוסח שלנו בני ספרד. אבל עיקר השאלה היא לא בברך עלינו את השנה הזאת. עיקר השאלה זה במילים הבאות ותנתנו מטר לברכה על כל פני האדמה. זה השאלת גשמים. וכאן מאוד מאוד צריך לתת את הדעת, לא להתבלבל. כי מי שישכח ולא יאמר, יצטרך לחזור. לאן לחזור? ומה התקנה? עכשיו נדבר על התקנה, מהי תקנתו של אותו אחד. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שיקום יהיה בדורו. דור העולם נתן לנו מים. אתם רואים, הנה אני שותה. אנחנו מבינים כמה ערך של מים. צריך לבקש על המים. אז אנחנו מתחילים לבקש על המים. ביום, בימי סוכות, היו עושים את בשמחת בית השואבה, ריסוך המים. בחג סוכות נעננו על הלולב, שכל זה כדי לעורר חמש המים על גשמים.
אז לכן צריכים לדעת שגשמים זה הרי חיים לעולם. בלי גשם אין חיים לעולם, בר מינן. אנחנו זוכרים, בורא עולם השתבח שמו והתעלה לעד, נתן לנו מתנה שנה שעברה. נתן לנו מים בשפע, ירצון שגם השנה בעזרת השם, לחיים ולא למוות, לשלום ולא למלחמה, בעזרת השם, ירדו לנו גשמי רצון ברחמון דבא. ראינו איך הכנרת עלתה שנה שעברה ממש עד המפלס. זה פשוט, אף אחד לא יאמין בזה. אבל זה חסדיו של הבורא יתברך. אנחנו זוכרים לפני שנתיים שהיה חסר מים, מה קרה כשהמים נהיו דלילים ורדודים, שנהיה מחלה של עכברת מרוב כל הלכלוך שהיה במים. מים זה מביא בריאות וחיים לעולם. בר מינן, שנה שהיא שחונה בלי מים, זה צרה צורה. אז לכן צריכים לדעת להתפלל על זה. כשנתפלל צריך להתפלל בכוונה, בבקשה אמיתית. ברך עלינו השם אלוקינו את השנה הזאת. ברכת השנים היא בכלל ברכת הפרנסה. צריך לדעת. גשם זה פרנסה. אז צריך האדם לכוון, שבעולם באמת יעניק לו מידו המלאה, פתוחה, רחבה, העשירה והקדושה. אז כל אחד צריך להתפלל. כן, הנה עכשיו רואים בתקופת הזאת, תקופת הקורונה, זקנים כמה אנשים, ממש נשבר מטה לחמם. קשה. אבל למי קשה? לבני האדם. לקדוש ברוך הוא שום דבר לא קשה. האדם מתפלל ומבקש, זה ודאי שהשם, שתבח שמו ויתעל עד שומע תפילת כל פה, ומעניק לו מידו המלאה הפתוחה, הרחבה והעשירה. אז כל אחד יתפלל על הפרנסה. זה צריך באמת לתת את הדעת על זה. זה לגבי העניין הזה. אז לכן, כמו שאמרנו, צריך להזכיר ברך עלינו. עכשיו, צריך לדעת, הרי מי שאמר ברך עלינו בקיץ, חוזר. ומי שאמר ברכנו בחורף, גם חוזר. מי שאמר ברך עלינו בקיץ, חוזר למה? כי זה כללה. מי שלא אמר ברך עלינו בחורף, חוזר למה? כי אתה לא שאלת גבורות גשמים. מה יהיה הדין היום בימים הללו שאנחנו עדיין לא אומרים ברך עלינו? ומישהו טעה, הוא חשב שזה עסקת חבילה. זה פקיג' דיל. הוא חשב שאיך שמתחילים לומר ברך, שמשיב הרוח מוריד הגשם, גם יחד עם זה התחיל לומר ברך עלינו. לא יודע את ההלכה. אז כן, שאנשים לא לומדים הלכות. הם לא יודעים כלום. הוא לא יודע מה החיים שלו שום דבר, חוץ לתפוס את הסידור וכל מה שכתוב, הוא לא יודע. אז הוא התחיל להגיד ברך עלינו. מה הדין שלו? צריך לחזור כי אמר ברך עלינו בזמן שלא אומרים ברך עלינו כמו הדין או לא? הרב כותב שבתקופה הזאת שאחרי שמחת תורה, אחרי שמיני עצרת שכבר הצלחנו לשאול, להגיד גבורות גשמים, משיב הרוח, כיוון שבאמת מן הדין היה צריך לומר מעכשיו כבר ברך עלינו. רק למה לא אומרים ברך עלינו? בגלל עולי רגלים. אומר הרב, מכל מקום, כיוון שזה זמן גשמים וזה לא כללה, זה זמן גשמים, רק לא אומרים לנו לרגלים. לכן בזמן הזה, נגיד במוצא שבת האחרון, או אתמול, או שלשום, או היום, או לא משנה, בכל הימים הללו שמשמיני עצרת, ועד מתי שמתחילים לומר, טעה לא חוזר. למה? כי תכלס זה לא כללה, זה כן הזמן של הגשמים בתקופה הזאת. יש לנו עוד, כמו שאמרנו, אדם ששכח לומר ברך עלינו מיום זין במר חשבן. לא אמר ברך עלינו, אמר ברכנו. זאת אומרת, הוא לא שאל תל ומתר, שהדין שלו שהוא חוזר. לאן חוזר? מה יאמר? אז ככה. אם לא סיים עדיין את ברכת ברוך אתה השם בברך השנים, יחזור וברך עלינו. אבל אם כבר אמר ברוך אתה השם בברך השנים, אם אמר רק ברוך אתה השם, יסיים למדני חוקיך. ברוך אתה השם, בא להגיד ברך השנים, וואי, אמרתי ברכנו. ברוך אתה אדוני למדני חוקיך, יחזור לברך עלינו. אבל אם כבר חתם, ברוך אתה השם בברך השנים, יאמר שמה, לפני שאומר תקר בשופר, יאמר שמה, ותן טל ומטר לברכה על כל פני האדמה, תקר בשופר גדול לחירותינו. אבל אם גם שם שכח, והתחיל תקר בשופר, ימשיך הלאה, ויגיע לתפילה, לברכת שמע קולנו. בברכת שמע קולנו, יאמר שמה, לפני כי אתה שומע תפילת כל פה, ותן תל ומטר לברכה על כל פני האדמה. זהו,
ברכשת. ואפשר לומר בשומע התפילה ותן טל, כי זה בקשה וזה לא הזכרה, לכן מותר. לכן יאמר, ותן טל ומתן וכרבן אדמה, כי אתה שומע תפילה, הוא חתה השם שומע התפילה. ואם כבר חתם שומע התפילה, לפני שמתחיל רצה יאמר, ותן טל ומתן וכרבן כל פני האדמה, רצה השם אלוקינו. אבל אם הזכיר מילה אחת מרצה, אמר רצה, חוזה לברך עלינו. מרצה והלאה, עד סיום תפילת 18, עד שיקר רגליו, חוזר לרצה. מה זה נקרא עקר רגליו? עקר רגליו חוזר לראש. תחילת תפילת 18 עד מההתחלה עד הסוף. מה זה נקרא עקר רגליו? לא דווקא עקר רגליו, כמו שכולם מבינים, שעשה עושה שלום. עקירת רגליים פירושו סיום. מה זה נקרא עקר רגליו? שאמר יהיו לרצון האחרון, זה נקרא עקר רגליו. אם אמר יהיו לרצון האחרון, חוזר לראש. צריך לשים לב, לא להתבלבל כדי לא לחזור על כל תפילת 18, או לחלק ממנה. לכן כל אחד ישים לב. תסתכל בסידור, ו... תכף נדבר על ספק. בגלל שדיברנו על זה, נאמר עוד איזה דבר עקרוני מאוד בעניין הזה. מרן רבנו עובדיה יוסף, זכותו יגן על כל ישראל, זכר צדיק וקדוש שבחר כתב, אדם שנמצא בפצע תפילת 18, לא עונה באמצע תפילת 18 שום דבר. לא אמן, בוודאי לא ברכו וברוך שמו, ואפילו לא קדיש וקדושה וברכו, כלום. 18 נקרא כי עומד לפני מלך, מדבר עם המלך. מדבר עם המלך, אסור לך לומר שום דבר. אבל, אם הגיע לי לרצון הראשון, בתפילת 18, ברוך אתה השם המברך את עמו ישראל בשלום, אמן. יהיו לרצון עם רפי והגיעו לי בלפניך, אדוני צורי וגואלי, ופתאום הוא שומע קדיש, עונה. מה עונה? 5 מינים ראשונים של קדיש. לא תתקבל, לא על ישראל, לא יש אלא מה, רק 5 מינים ראשונים. שזה אומר, עד דאמירן באלמה. שהחזן אומר דאמירן באלמה, ואמרו אמן, עונה אמן, וזהו. כאן ועלה לא עונה. וכשעונה אמן יש מרבה, לא עונה עד בעלמה, אמן יש מרבה מברך לעלם, ולמה אמן יתברך, די. זה מותר לו לענות. ברכו את השם המבורך, עונה. קדושה, עונה, אבל לא אומר אינה קדישה אך ונער יצח עם הציבור, אלא רק עונה קדוש, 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 השם צבאות מלכו לארץ כבודו. לא אומר לעומתם משבחים ואומרים, רק מקשיב לחזן ושומע, ואז אומר ברוך כבוד השם במקומו, ולא עונה עם לוך, כי עם לוך זה לא חלק מהקדושה, זה רק פסוק שהוסיפו חכמים, לכן את זה אינו רשאי לומר. זה הדין. אבל. אבל ואבל, אבל הוא גדול. רבותיי, מה יהיה הדין אדם ששכח לומר יעלה ויבוא בראש חודש? שהדין הוא שאם סיים תפילת 18 חוזר לראש. ואם לא סיים תפילת 18, אז מה הדין שלו? לא סיים תפילת 18. מה דינו? תלוי. אם חתם ואמר ברוך אתה השם המחזיר שכינתו לציון, לא חוזר לרצה. מרן בשולחן ערוך אומר, וזו הלכה שהרבה לצערנו לא יודעים אותה, ועושים סתם ברכה לבטלה. לא חוזר לרצה. אמרת ברוך אתה השם המחזיר שכינתו לציון, לא חוזר לרצה. אלא מה? אומר שמה, בלי את הפתיחה ובלי חתימה. כמו בואו תראו איך אני אומר, ברוך אתה השם החזיר שכינתו לציון, אלוקינו אלוקי אבותינו יעלה ויבוא ויגיע ויראה וירצה וישמע ויפחד. יאמר עד הסוף, עד כי אל מלך חנון ורחום, אתה מודים אנחנו לך. הלכה בשולחן ערוך, לצערנו הרבה לא יודעים אותה. יופי. אחר כך, אבל אם התחיל מודיעים, חוזר לרצה. אם התחיל וממשיך, כל עוד לא עקר רגליו, לא אמר יהיו לרצון האחרון, חוזר לרצה. אבל אם עקר רגליו, חוזר לראש. אני מדבר על פעילת שחרית ומנחה. בערבית, מי שלא אמר יעלה ויבוא אינו חוזר. אני מדבר על ראש חודש כמובן. בכל המועד, גם בערבית חוזרים. אין הבדל בין שחרית ומנחה לערבית. בכל המועד. למה? כי למה באמת בראש חודש לא חוזרים מי שלא אמר ערבי בערבית יעלה ויבוא? מכיוון שאין מקדשין את החודש בלילה. כך אומרת הגמרא במסכת ברכות, וכך מסכת שולחן ערוך. ולכן בלילה מי שלמה עליה בתפילת ערבית בראש חודש לא חוזר. יופי. יפה.
כתב מרן רבנו עובדיה יוסף, זכותו יגן כל ישראל, דע לך. אדם שאמר יהיו לרצון, הראשון, שאמרנו שמותר לו לענות קדיש קדושה, ברכו ודברים שבקדושה, מתי זה מותר לו, מתי יגיד את זה מהרב דווקא במצב רגיל. אבל אם באמת קרה מצב שהוא פתאום נזכר, אמר יהיו לרצון יורף יגלו מפניך השם צור בגועלי, וואי, לא אמרתי א' יפו. אומר הרב, כאן ייזהר אותו אדם. שלא לומר, לא לענות לא קדיש, אף על פי שבדרך כלל עונה. לא יענה לא קדיש, לא קדושה, לא בחור, לא שום דבר. למה? כי למה אתה עונה? למה אתה עונה ביהיו לרצון הראשון? כי סיימת את התפילה. אבל פה, הרי אתה לא רוצה לסיים את התפילה, אתה רוצה לחזור לרצה כדי לומר, יעלה ויבוא. ואם תענה, אז גילית דעתך שסיימת את התפילה. אתה, אם תענה, אתה תהיה חייב לחזור לראש. לכן, הדין שלך עכשיו הרי שאתה צריך לחזור לאן, אם לא תענה, לחזור לרצה. זאת אומרת שאתה נחשב עדיין ברצה, אתה לא נחשב ביהו לרצון. אתה כאילו בבית השפילת שמונה, זאת אומרת, בבית השפילת שמונה אתה לא עונה. לכן תשתוק ואל תענה. אלא, יכוון למה שהציבור אומרים, ואז יחזור לרצה. אבל, אם ענה קדיש קדושה או ברכו, צריך לחזור לראש. צריך מאוד לשים לב לנקודות עליו. זה דברים מאוד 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 חשובים שלא נתבלבל בהם. יש לנו עוד, מה יהיה הדין אדם שיש לו ספק? המסופק. מה אמר? האם אמרתי ברך עלינו או ברכנו? לא זוכר. ההלכה אומרת, חזקה, מה שהוא רגיל, זה מה שהוא אמר. זה החזקה. הגמרא קוראה לזה שיגרה דלישנן לקט ועתה. הוא תמיד בן אדם מתפוס את הרגל לשונו, וזה הרגל של הלשון. מה הרגל של הלשון שלך להגיד? הרגל הלשון לומר, כל החצי שנה האחרונה אמרת ברכנו, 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 זה כבר חלק ממך. אוטומטית הפה שלך אומר ברכנו. לכן מספק צריך לחזור. מספק צריך לחזור. מתי? כל 30 יום. עד 30 יום הלשון לא מתרגלת. אחרי 30 יום הלשון כבר התרגלה לומר. ולכן כל 30 יום צריך מאוד להיזהר, לא לשכוח. מה הפטנט לא לשכוח? הרב מרן, הרב עובדיה, זכותו יגן, הביא משם הרב חידה, שיאמר בקול מעט, שישמע באוזן שלו. אם רוצה לזכות את האחרים, טיפה יותר בקול. לא צריך יותר מדי, יש כאלה צועקים, בואו גולנו! זקנים, בלבלים לאנשים את המוח, או באמצע תפילה, הוא כבר לא זוכר איפה הוא היה, בלבל אותו. מה אתה עושה? ברך עלינו, כי הם ישמעו בעדינות, וגמרנו. אבל בשבילך, אפילו אם אתה מתפלל ביחיד, במיוחד בימים האלו שיש קורונה והרבה מפחדים לצאת, גם עם עצמך, ברך עלינו. אז אתה, שאמרת בקול, אתה זוכר מה אמרת, אתה לא תתבלבל. אבל אם בכל זאת, אחרי שהתפלל הוא מסופק, אז אם סיים תפילת 18 חוזר לראש, ואם לא, אז כמו התחנות שאמרנו כרגע. לפני תקע משופר, טוב, פה זה מדי צמוד להגיד שהוא שכח, נגיד שהוא שכח פה אפילו, יאמר שמה, ואם לא בשומע התפילה, ואם לא, ואם הגיע לרצה כבר, אז חוזר לברך עלינו, ואם כן על זה הדרך, כל מה שאמרנו לפני כן. טוב, זה הדברים שדיברנו לגבי הלכות הזכרת גבורות גשמים ושאלת תן ומטר. ברור עולם יזכה אותנו לגשמי רצון, ברכה ונדבה, לשנה בריאה, שנה טובה, שנה שבאמת כבר נצא מאפלה לאורה, משעבוד לגאולה, ממחלה לחיים טובים ולשלום, כל המגפה הזאת תלך, תעבור מן הארץ שמזרוק אותה על שונאי ישראל. אז כולנו לגאולה שלמה, אמן כן יהי רצון.